אני חושב על מה שאתה אומר, ומה שהמחשבה נוצרת אצלי בראש, זה בעצם אנחנו באנו מהאחד, והוא יצר אותנו בצורה פיזית נפרדים, ובעצם המסע שאנחנו פה לעשות, זה לחזור להתחבר חזרה למקור, למאיפה שבאנו. משהו כזה, משהו כזה, כן. אני חושב שבסיפור גן עדן, כמה שהוא קלישאתי כבר, העומק שלו אומר את זה. העומק של הסיפור של גן עדן, הרי אלוהים ברא את האדם, ו... והוא שם שם את העץ הזה, עץ הדת, טוב ורע, ואמר לו, אל תאכל ממנו. ועץ ואז החיים גם. הוא שם גם את עץ החיים, כן, אבל על עץ הדת הוא אמר, אל תאכל, ומיד הוא אכל ממנו. עכשיו, מה קרה בעצם? בעצם, הרי מה זה טוב ורע? זה שיפוט, שעושה הפרדה. קודם הם היו אחד עם אלוהים, פתאום עכשיו הם מפחדים ממנו. זה בעצם החטא הקדמון של האדם, בעצם מה שמתחיל את כל הבלגן של האנושות, לפי התורה, לפי הסיפור הזה, זה ברגע שהבן אדם טעם מהפרי שגרם לו להפריד בין טוב לרע. גרם לו להפריד במקום להבדיל. כי הנחש אמר להם, אל תדאגו, אלוהים אמר לכם אל תאכלו, כי הוא יודע שאתם תהיו כמוהו, שיודע טוב ורע. אלוהים ידע, כאילו במקור אלוהים יודע להבדיל בין טוב לרע. אבל ברגע שהבני אדם אכלו אותו, הם עשו את ההפרדה. זה קצת מורכב, אבל זה הבסיס של כל הנפילה של ההכרה שלנו. כי בעצם זה שיפוט טוב ורע. כשאתה מתחיל להסתכל על משהו כטוב או רע, אתה בעצם עושה שיפוט שעושה לך הפרדה בין דברים. זאת אומרת, זה טוב, זה רע. אנחנו היום חיים את זה, וזה בעצם כאילו הדרך הבריאה שלנו לעבוד עם הגוף ועם העולם הפיזי, כי נפלנו מהמצב של האחד הזה למצב פיזי, אנחנו עכשיו בטוב הרע, ואנחנו אמורים ללמוד להחזיר את התודעה שלנו למצב שלא יעשה את ההפרדה יותר. יראה את ההבדלה, יראה מה טוב מה רע, יראה את זה, אבל לא יפריד ביניהם, הוא יוכל לראות מה ברע קשור לטוב, ואיך להחזיר אותם אחד לשני. כי המילה רע זה מלשון רעוע. משהו שמנותק מהמקור שלו. אז ככל שאנחנו נבין יותר את המהות של הרע ונחבר אותו לבסיס של מאיפה שהוא בא, אצלנו בתודעה, אנחנו נראה את הדברים אחרת, כאילו. אנחנו נראה יותר את הטוב מאשר את הרע. וזה מה הדברים שמשנים מציאות, כי כל העניין של למשל, מחשבות טובות, תבחר מחשבה טובה במקום מחשבה רעה, ככל שאתה יכול, זה בעצם זה מה שזה עושה, צחה בראש. זה שוב, זה גם השפה העברית, ואני כל פעם מזכיר את זה, גם, ואני יודע שקשה להקל את זה, אבל זה הבסיס, לפי התורה, זה הבסיס של כל הנפילה של האדם. והנפילה של האדם זה בהכרה שלו. כי מה זה טוב ורע? זה ההתייחסות. זאת אומרת, החטא הקדמון היה ההכרה של הבן אדם. שהיא נפלה מהמקום שהייתה למקום של טוב ורע, למקום של שיפוט. אוקיי, ומה אתה חושב? לאיפה כל זה הולך? וואו. מה אנחנו עושים פה? אז זה כמו שאמרת. זאת אומרת, אנחנו נפלנו, זה בעצם הייתה בחירה שלנו לבוא לעולם הזה, ובגדול, כאילו, מבחינה רוחנית, מה שאנחנו עשינו, בחירה שלנו מה? של הנשמות שלנו? אני חושב שכן. כי אנחנו במודע לא בחרנו כלום, פשוט יום אחד נהיינו. נכון? אני חושב שהדבר ראשון זה לא בדיוק. אם אתה מתייחס לגוף, אז כן, אבל אם אתה מתייחס למהות שלך, היא לא התחילה ונגמרה, היא קיימת כל הזמן. כל הזמן. כן, לפי הסיפור זה אדם וחווה. שבעצם הם כמו ההשתלשלות של הנשמות שלנו. אנחנו ניצוצות הנשמה של אדם וחווה. אבל אתה מאמין בזה לא כמטאפורה? אתה מאמין באבולוציה? זה מטאפורה, אבל היא מטאפורה כל כך יפה, שהיא אומרת את האמת במטאפורה. כאילו,
ואפשר לראות את זה, זאת אומרת, אם אנחנו יודעים שאנחנו ישות רוחנית מאוד גבוהה, שעכשיו חיה בגוף והיא לא מודעת לעצמיות הישותית שלה, הישות הזאת, כמו עם החוצנים האלה, הם מודעים אחד לשני. מחוברים, אבל נבדלים. מחוברות כל הזמן, זאת אומרת שהנשמה אחת, של אדם וחווה. עד היום. אז עדיין אנחנו, כן, נשמה אחת. והיא כאילו נשמה שבחרה להתפצל לנשמות שחוות את העולם הפיזי. זה כאילו ההסבר הקבלי כבר, אבל זה כתוב בסיפור הזה, הכל כך מוכר בתורה. אז אתה חושב אוקיי, אז נגיד, אני, המישן שלי זה להעלות את הפריקוונסי האנושי ולפתוח את התודעה לאנשים ולהבין שיש מעבר למציאות הפיזית הכל כך נפרדת וכל כך כאוטית. שהיא נראית נפרדת, אבל כאילו שמשהו באבולוציה שלנו, גם של האבולוציה שלה, מוביל לשם, ואנחנו יכולים להגיע למצב שהגוף שלנו, כל זה יקרה לנו בגוף. זאת אומרת, העבודה היא הגוף בעצם, שהגוף שלנו ייפתח יותר ויותר ויותר למישהו באמת, ואז יקרו כל הדברים שאנחנו כל כך רוצים שיקרו, אתה יודע. כמו מה? מה? תקשורת בין אנשים. ברגע שתתחיל טיפה טלפתיה, תחשוב, בין האנשים, ודבר שזה כבר קורה, אתה יודע, לאלה שקצת יש להם בעיה. נכון. אבל בן אדם בריא גם יכול ללמוד לעשות את זה, כי יש לנו את הפוטנציאל. נכון. יש להם את היכולת לא בגלל שיש להם בעיה, אלא בגלל שהבעיה מאפשרת להם לחוות את מה שכבר יש להם. אז ברגע שנתחיל טלפתיה, ואתה תהיה בטלפתיה עם עוד בן אדם, אתה לא תשקר לו. הוא לא ישקר לך. אתה לא תפחד ממנו. הוא לא יפחד ממך. אין מה להסתיר יותר. איפה תהיה מלחמה? ואז מה? ונגיד שאנחנו הולכים וזה הכל יקרה וכולם יהיו ככה. כל העולם, כל האנושות יהיה בטלפתיה, ומה אז? יוטופיה? מה? זה סוג של... או שנעשה יהיה ריסט ויתחילו מההתחלה. אני חושב שזה יהיה תהליך ארוך ומתמשך, שיהיו לו הרבה משמעויות, שזה בעצם כנראה התכלית שבאנו לעשות כאן, זה להכניס את האור האלוהי של האחד הזה לתוך עולם החומר. ואז בתורה זה כתוב כגאולה או אחרית הימים, ובחזון של הנביאים זה שחיות לא יוכלו להיות את השנייה. נכון. וגר זאב עם כבש וכל זה. ונמר עם גדיר בץ. כן, ואני חושב שזה יקרה. אוקיי, אבל אז מה? נמלא את התכלית שלנו. ואז אני לא יודע מה יהיה. אני אגיד לך איפה אני מתקשה עם זה. אני מבין את הרצון להשתפר ולגדול ושלום עולמי ויוטופיה. אבל הנה עוד עיקרון של היקום, שכל גדילה נעשית על ידי חיכוך, על ידי קונפליקט. כן. אתה לא יכול לצמוח אם אתה לא עובר קונפליקט. ככה הגוף לומד. נכון? ככה הגוף צריך את זה. אוקיי. וגם, אתה יודע, הקלישה, אין אור בלי חושך, בעיניי הסמל שהכי מתאר את המציאות, בצורה הכי מדויקת, זה הסמל של היין והיאנג. כן. גם לי. אוקיי. במגן דוד, טוב, נמשיך אחר כך. אז, אתה יודע, אני אומר, אם אנחנו נגיע למצב שכולם מחוברים בתודעה, ואין מלחמות, ואין יותר קונפליקטים, ואין לשקר, ואין... מה יישאר לנו? זה גיהנום? זה גן עדן? או שזה גיהנום? זה גן עדן. זה גן עדן? זה גן עדן. אבל אז מה? זה הקטע של הטיפה בים. אבל אז מה? מלא. אני לא יודע אם הייתי רוצה להיות בכזה מקום. כי אנחנו חושבים על זה בצורה שהגוף חושב. אנחנו לא מבינים את זה. אתה חווית את זה אבל. כן. בגלל זה קל לי לדבר על זה. ובגלל זה נורא קשה להבין שאתה יכול להיות טיפה ולהיות כל הים. זה אותו פחד, זה אותו עניין. זה הפחד מוות מהפגישה איתם. פחד מוות. כי אתה חושב שהם משתלטים עליך. כי אתה חושב שתאבד את הזהות שלך. ההפך הגמור. אתה רק תגדל ותהיה יותר. אוקיי, אז בוא נדבר עליהם רגע. הם יצורים פיזיים מכוכב לכת רחוק בגלקסיה אחרת? אני חושב שהם באים ממימד אחר. אני לא בדיוק יכול להגיד לך שאני יודע. כשאתה שאלת אותם, אמרו לך לא. לא, הם אמרו לי, אנחנו לא באים מכוכב אחר, אנחנו באים ממימד אחר. אני חושב שהמימד הזה, זה בעצם המימד של האחד. כי הם מלאכים, הם כאילו קרובים
למימד הזה יותר מאיתנו, הם כמו נשמות כמונו, שיכולות כבר באופן מודע, הן יודעות שהן ישויות, והן כבר יכולות באופן מודע לבוא לתוך העולם הזה, ואז יש להם גוף ביולוגי, ואולי הם גם עושים את האב"מים האלה. כן, אז תשים לב, רציתי לשאול אותך, אז מה אתה חושב על זה? זה מה אתה חושב מתחבר. על תופעת האב"מים? אני חושב שזה אפשרי. אתה חושב שיש חיים בכוכבי לכת אחרים? אני חושב, למה לא? אני חושב שיכול להיות, אפילו שאותם אלה שבאים, הם גם היו באיזה כוכב גם, יכול להיות אני בטוח שלא חייבים, אתה יכול להיות בממד ששם הוא לא פיזי, ולבוא לבקר פה, זה מה שאנחנו עושים למשל. אנחנו ישות שבה ירדה לכאן, לעשות כאן איזושהי עבודה, איזשהו תהליך, איזושהי למידה כזה, ויכול להיות שיש ישויות שכמונו, נגיד שהיו באיזה כדור כוכב, והתפתחו, והגיעו לרמה שיכלו לצאת ולחזור מהגוף שלהם, ואז הם באו אל כוכב אחר, כמו הכוכב שלנו. ואז הם בעצם באים מממד אחר, אבל הם גם עם כוכב אחר. אוקיי. זה לא סותר אחד את השני. כן. ומה שאומרים גם, אתה יודע, יש כל כך הרבה גישות, כולם מתחברות. זה למשל, הראיתי לך שיש, הבעיה הכי קשה היום שאומרים, אתה אומר חוצנים, ואתה אומר, שאני כתבתי איטי על הספר, אומרים לי, תשמע, אתה מבלבל את האנשים, אתה מצד אחד אומר שהם ממד אחר, מצד שני אתה אומר הם איטי אקסטרה טרסי, זאת אומרת שהם באים גם מכוכב אחר. אני אומר להם, אבל זה לא סותר, הם יכולים להיות גם וגם. וגם אומרים שיכול להיות שהם באים מזמן אחר, והם בעצם אנחנו מהעתיד. נכון. גם מתחבר. לפי אתה יודע, בכתבה הראשונה שעשיתי, אז דיברתי הרבה על לו אליזנדו וקריס מלון, כמה אתה בקיא ביופולוגיה? אתה בעניינים? אני כל הזמן שם לב, כי אני מחכה. אתה חבר במופון? אתה כאילו, אתה בחבר'ה שם? אני בקשר איתם, אבל אני כל כך עסוק בכתיבה כל הזמן, זה כאילו תופס לי את כל הזמן, אז אנחנו בקשר, הם לפעמים באים לבקר, אבל אתה בעניינים. אבל אני כל הזמן מקשיב, כי אני מחכה להתפתחות, ואני רואה שהיא קורית. קורית. כן, ואני גם חלק מזה, אתה יודע, הם קוראים את הספר, הם מדברים איתי, נכון. זה מאוד עוזר לחלק מהם להתחבר, וקצת מי שרוצה, נכון. השפה שלי מדברת אליו, אז זה עוזר לו בהתקדמות שם. גם הספר שלך מתורגם לאנגלית. כן. נמכר טוב? באנגלית הוא נמכר מעולה, בארץ. בארץ פחות. כן, אבל זה תלוי גם בשיווק שלי, אני לא עושה, אם אני אתחיל להרצאות, אז כן. כן. עשיתי הרצאה אחת וקנו מלא. כן. אז רק אני צריך לעשות את זה, נכון. ואני אעשה את זה. תעשה. כן. זה חשוב. כן. אני אמנם חושב אני לא יודע אם אני הייתי רוצה לחיות באוטופיה, אבל אתה צודק, אני לא הרגשתי את זה, אז אני לא יודע איך זה מרגיש. אני פשוט בן אדם שמאוד אוהב דרמה, אז אתה יודע, נראה לי יהיה לי קשה לחיות בלי קונפליקט. אני יודע, אני מבין אותך לגמרי. כן. כי יש לך תחושה שתאבד משהו מהמהות שלך. נכון. זה לא יקרה, להפך. כן. אבל אני מאוד רוצה, אתה יודע, להתחבר לקונשסנס. קודם כל, אבא שלי נהרג כשהייתי בן 5. וואלה. אז אני רוצה לדבר איתו ולפגוש אותו, לא רק בחלומות. ואני מאמין שאחרי שאני אפרד מהגוף הזה יקרה. בטוח. זה נכון, אולי גם לפני, I don't know. זה דבר אחד. כן, לא יודע איפה אני הולך. גם יש לנו עבודה כאן, אנחנו לא רוצים לאבד את זה. אני גם לא רוצה שזה יקרה עכשיו. אני רוצה כאילו, אני ממש מרגיש את החשיבות ואת ההנאה בעשייה הזאת, בהתקדמות, בלראות את הדברים קורים. נכון. מה שיקרה בסוף, בסדר. זה כבר באמת יהיה כבר, אתה יודע, כבר אחרי, על התהליך זה הקטע. אבל יש גם הרבה הילינג בלמידה הזאת, שזה חלק מהתהליך שאתה תרגיש עם עצמך, שאתה מרפא את עצמך. זה אחד מהדברים הנעימים שקורים לך עם זה. אתה תתחיל להרגיש הרי בעצם, מה תתחיל לזהות? שהתודעה שלך היא באמת זאת שקובעת לגוף. זאת אומרת, זה לא שלא תזדקן, אתה כן, אבל היכולת
להוביל את הגוף, ולא והגוף יוביל אותך, תתחיל להתממש, אתה תתחיל להרגיש את זה. אתה מדבר אתה יכ מניסיון? כן, אתה יכול כן, אז גם בעצם רגע, אז איזה עבודה אתה עושה? תראה, אתה יכול למשל ועצרנו בסיפור שלך בגיל 25, התחלת לספר, אה, ואתה יודע, אני רוצה להשלים מה קרה איתך מאז ועד היום, וגם היו לך עוד מפגשים. היה מפגש פיזי, אחד, היה אחד, אבל היו עוד היו חלומות, חלומות. שהם היו חלומות, זה לא היה חלום. כן. אני יודע להבדיל, ובחלומות האלה ממש נתנו לי תוכן מדהים. אותם חבר'ה? כן, ככה אני רואה אותם. אני מדגיש שזה ככה אני אמרת רואה אותם, אחד עם קרס. כן, כי המראה הפיזי הוא לא בדיוק הם לגמרי גם, אתה יודע, זה לגמרי אלסטי לדעתי, המראה הפיזי שלהם. אפשר לראות אותם, יש לך איזושהי סברה ללמה הם מתממשים בצורה הזאת של אפורים? של, אתה יודע, גוף קטן, ראש גדול. יש לך תיאוריה על זה? או ידע? אה, לא, אין לי, לא אמרו לי באופן ספציפי, או לא הבנתי דרכם את זה באופן ספציפי, אבל אני חושב שזה שילוב של המהות שלהם, הספציפית, נגיד אם מדברים על האפורים, והאופן התרבותי שלנו היום, שמתרגם אותם באופן פיזי. זה שילוב של שניהם. זה לא כמו שחושבים שאתה יודע, אני חושב שיש אפורים ויש לטאים ויש כאלה, אני לא בטוח שזה כזה, נורדים. כן, אני לא בטוח שזה כזה קשוח, כמו שאומרים, אם כי יש ביניהם הבדלה. ואני חושב שאנחנו משתתפים במימוש של איך זה ייראה פה. אה, זאת אומרת, מבחינתך, כל הנושא של aliens, חוצנים, אורחים, זה הכל קשור לקונשסנס ורוחניות. לא בהכרח זה יצורים פיזיים שיש להם טכנולוגיה מתקדמת, ולכן הם מגיעים לפה לבקר אותנו בעזרת הטכנולוגיה הזאת. דבר ראשון הם יצורים רוחניים, דבר שני הם כן יכולים. מאוד יכול להיות שאותם חלליות שהתרסקו, שהם בעצם, כמו שהם עשו לעצמם גוף, למה שהם לא יעשו כלי? וכשאני קצת קורא על זה, אני רואה... כי אתה יכול לחשוב למה הם צריכים. אם הם יצורים רוחניים, נגיד אלה שבאו לבקר אותך, הם היו שם פיזית, הם נעלמו במעגל של אור, נכון? כן. אז למה הם צריכים חללית? למה הם צריכים קראפט? יכול להיות וואלה, לא יודע, לא חשבתי על זה. באמת? אף אחד לא חשבת על כן. זה? אני כאילו, אתה יודע, זה אף פעם לא עניין אותי העניין של האב"ם, כי מעניין אותי אלה שראיתי. כן. אבל נכון. אני שומע מה שאחרים אומרים, ואני אומר, כנראה יכול להיות כנראה זה קיים, כי כנראה גם הסיפורים האלה, וכשאני חושב על למה להם לעשות כלי כזה, אז יכול להיות שזה קשור ללמה להם גם לעשות גוף כזה. יכול להיות שיש להם סיבה. יכול להיות שיש אולי להם... זה לא קשור. יכול להיות שהם רק רוצים שאנחנו נראה את זה ככה. יכול להיות כי יש משהו בתיאורים של האנשים, שמתחבר לי לאיזשהו משהו, למשל שהם אומרים שאחד מהדברים שהם חווים זה כשהם מסתכלים מבחוץ, החללית יש לה גודל מסוים, ובפנים היא הרבה. כשנכנסים היא פתאום ענקית. זה גם מה שדן אמר. זהו, הוא גם אמר, והרבה אומרים את זה. כנראה זה באמת חוויה שהרבה אנשים חווים, נכון. ואם אתה מקשר את זה לזה שזה משהו בין לבין, או יכולת של הגשמה מסוימת באופן זמני אולי, אז באמת יכולים להיות שם תופעות כאלה, של מרחב וזמן שהם לא בדיוק כמו שאנחנו מבינים, איזה משהו באמצע. ובגלל זה הוא יכול פתאום להיעלם. בגלל זה פתאום זה הופך לנקודה של אור כמו שהם הסתובבו ונעלמו לי. יכול להיות שהם עושים איזשהו משהו כזה. זאת אומרת, אתה לא יודע. אני לא יודע. אתה לא יודע, לא. ואתה יודע, אני לא אומר את זה כדי, אתה יודע, אבל היית בתוך התודעה שלהם.
כן. אז את התשובות לזה הם לא נתנו לך, או שלא הצלחת אני לא לראות? חיפשתי, לא חיפשת, כנראה. אוקיי. או שהם לא רצו, אני לא חושב שהם לא רצו, אני חושב שהם היו פתוחים לגמרי, לכל דבר? כן, וזה היה הטיול האישי שלי, הסקרנות שלי לקחה אותי לשם, זאת אומרת, מה למה אתה שאני חושב שהם ביקרו אותך, יוסי? אני לא יודע, אתה לא יודע? לא. אין לך תשובה על זה? שאלת את עצמך את זה? אני לפעמים חושב על זה. אה, למה? לא יודע, אני חושב תראה, דבר ראשון, הם באים למלא, מלא, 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 כמו שאמרת, בסדר, מיליונים. עזוב, עזוב עכשיו מלא. למה הם עכשיו, באו ההבדל, אליך? אני לא שואל למה דווקא אתה. ברור שיש עוד המון כמוך, ברור. אבל למה אתה? אתה מבין מה אני אומר? למה הם באו אליך? אתה יודע? הם אמרו לך? לא. לא אמרו לך. ואתה שואל את עצמך את זה, אתה עושה על זה מדיטציה, אתה מנסה להבין, זה חלק מהסיפור האמת, אני לא יודע, ואני לא חושב שזה כל כך חשוב. לא חשוב. לא, בעיניי לא נראה לי שזה... כי אני יודע שהם רואים אותנו בצורה אחרת, וכל העניין הזה של למה דווקא אני, זה משהו שקשור לתפיסה שלנו כאן. אני חושב שכשהם באים למישהו, הם רואים את התודעה המשותפת שלו, והם באים כנראה לבן אדם כבן אדם, לא כספציפית מישהו. ככה נראה לי, זאת אומרת, אני גם בעצמי לא מבין כן, אתה למה לא זה לא יודע. כל כך מעניין אותי, אבל יכול להיות שזה בא משם, מזה שאני ככה מבין את זה. זאת אומרת, אני אגיד, למה לא פשוט לבוא לכולם, להיכנס אה, לכולם, פה יש, לתודעה, פה יש לפתוח את משהו, הצ'קרה של האחד, כן. ואז יפסיקו מלחמות, אז ונגמר זהו, הסיפור. וואלה, עכשיו יורד לי האסימון יותר כן, לשאלה שלך. כן. כן, עכשיו אני מבין למה. א', אה, זה קצת כמו לשאול איפה האלוהים בשואה. כן, כן, בדיוק, זה מאותו מקום, כי באמת הם לא רוצים לבוא ולפתוח לנו את הצ'קרות, כי אחרת כל התכלית שלנו כאן, שהיא לפתוח לעצמנו את הצ'קרות, לא תתממש. אז זה כמו התערבות באיזו ציביליזציה, ואתה הורס אותה. מהמבט המדעי. זורקים לנו אבק פיות קצת. כן, אז לא, אז רמזים. הם קצת מדליקים אותנו. הם גורמים לנו לשאול, להיפגש לדבר, לעשות את הדברים האלה. אבל אתה מבין שזה בדיוק מה שאני אומר? שזה הרבה יותר כיף ככה? כן, אני לפחות כן. מבחינתי, גן עדן זה לגלות מסתורין. אתה יודע מה זה בליינד ספוט? בליינד ספוט, לא, כן, בליינד ספוט זה שמבחינה רוחנית, זה כשאתה, או תודעתית, זה שיש לך משהו שאתה לא יודע שאתה לא יודע אותו. כן, יש אה, דברים שאתה יודע, יש דברים שאתה לא יודע, אבל אתה יודע שאתה לא יודע, אני לא יודע פיזיקה. כן, אני יודע קצת. כן, אבל יש דברים שאני לא יודע שאני לא יודע. ואז שהם מתגלים, מבחינתי שמה זה אלוהים, שמה זה חדוות הקיום, כן, אוקיי? אז נגיד שאני עכשיו מדבר איתך, אז אני כולי בחדווה קיומית. ברור. אם פשוט, אתה יודע, היו באים, ופותחים לכולם את הצ'קרות, וכל התודעה שכולם מחוברת, והים בטיפה והכל מחובר, אז אין מסתורי, נגמר כן, הסיפור, כן. כאילו, מה הכיף אתה בזה? צודק, זה כל ההנאה שלנו כאן. נכון. אבל שוב, זה לא מפריע לי, התכלית שתגיע בסופו של דבר, לא מציקה לי עכשיו. כאילו, זה שאני יודע שזה הולך לשם, לא משנה לי את הריגוש של הרגע, של מה שאני עושה, אני יודע שזה חלק מזה. אני שמח שאני לוקח חלק בזה, גם הם היו מרגושים, הנה. הריגוש שלהם היה מעצם זה שהם השתתפו בתהליך הזה, אוקיי. וכנראה שאין דבר סופי. הדבר הזה שמפחיד אותנו כל זו כך, השאלה באמת. אין סופי, אין. לא נראה לי. כל הזמן יש תהליך. אחרת מה נראה לי? הרי הוא בעצמו, אני חושב, גם אלוהים, הדבר הזה שאנחנו לא מבינים לגמרי, הוא בעצמו כל הזמן בתהליך הזה איתנו, דרכנו. למשל, כל הריגוש שלנו זה גם הריגוש שלו. הוא נהנה מזה גם. אולי אנחנו ניסוי. ניסוי? כן. כן, יש... אולי אנחנו בכלל אקווריום, כן, אני של איזה שמעתי... יצור אחר שיצר אותנו, ועכשיו הוא כזה, אתה יודע, אנחנו כן, באקווריום שלו, כן, והוא זורק לנו מדי פעם
שזה קצת המטריקס. לא קורה לך כן. לפעמים שאתה מרגיש שכאילו, אני שומע כל מיני סיפורים כאלה, לך לא היו חוויות כאלה? ואני חושב עליהם. לא הייתה לי חוויה כזאת. החוויה שלי הייתה לגמרי, אתה יודע, כמו שסיפרתי לך, אבל כשאני שומע אינטרפטציות כאלה, אני יכול להבין אותן. למשל, יש כאלה שהיה להם חוויה כזאת של מפגש, והוא אומר, אני הבנתי דרכם שאנחנו פה בכלא. ואנחנו, אבל אני יכול להבין את מה שהוא אומר, אבל קצת אחרת, כי באמת אני בכלא. הישות שלי עכשיו בגוף הזה, זה כלא, אבל זה כלא מרצון שבחרנו. הוא קורא לזה, הרעים הכניסו אותנו לכלא כדי לעשות אותנו עבדים כאן. אתה יודע מה אילנה זה אומרת? גישה. אילנה שהחייזרים ריפו לה את הכליות? Mhm. שאנחנו בגיהנום. וואלה. שהחיים זה גיהנום. אז שאנחנו פה בעונש. כן. כדי לחוות את כל יש כל מיני, אתה מכיר את התיאוריות של סיינטולוגיה, של פחות או נשמות יותר. שיורדות לגוף כדי, אתה יודע שיש אולי יצורים שבעצם חיים על האנרגיות השליליות שלנו, זה מה שמפעיל אותם, כן. יש כל מיני, זה האוכל שלהם, אז הם מפחידים כן. אותנו כדי שאנחנו נפחד. אבל תראה כמה זה דומה לחוויה שהייתה לי בהתחלה של הפחד. וכל הפחד שאני אעלם לתוכו, שהוא יבלע אותי, זה בדיוק זה. בגלל זה אני ככה מבין את הסיפורים האלה. זה לא שאני אומר לך שהכל שטויות, אולי אני טועה. אבל זה משהו שאני יכול להבין איך הפחד הזה יכול להיווצר. דבר ראשון. דבר שני, אני ראיתי את המקור הזה של האור והאהבה, שאני לא יכול להתעלם ממנו. ואני יודע שכל הרוע שקורה גם, הוא המשך של הדבר הזה. וכנראה יש לזה סיבה, שכנראה זה מה שנותן לנו את העבודה ואת העניין, להכניס אור לתוך הדברים האלה, כאילו. אז יש הרבה תיאוריות שמתחברות לפריזן. אבל אני לא נראה לי שאני לוקח פה הימור גדול מדי, אתה בן אדם מאוד אופטימי, כן, נכון? כן. אתה מרגיש את האנרגיה שלך, האנרגיה של בהירות וטוב בדרך כלל. ואופטימיות. בדרך כלל. זה לכבודי? או שזה בדרך כלל? לא, זה בדרך כלל. כן. כן. וזה קשור לאורחים שביקרו. אני חושב שכן. שגם היה בי משהו מילדות שהיה תמיד כזה. קצת רחפן וחיובי וקצת תמים וקצת זה היה מילדות. קצת אכלתי מזה, אתה יודע, מכות וניצול קצת מחברים וזה. אבל זה חלק ממני. וכאילו באיזשהו מקום יצאתי מזה, אתה יודע, לקראת החיים וזה. אבל החוויה, כן, היא די חיזקה בי את המקום הזה, בצורה מאוד חזקה. מצד שני, יש גם רגעים לא טובים, אתה יודע, כמו מה שקורה עכשיו, ויש דברים שמקשים עליי, כמו שאני רואה את הכיתוב בינינו פה בעם, זה נראה לך, ואיך שדת מנצלת, לוקחת דבר זה- כל כך יפה ומנצלת. זה אותו. מעניין, אני חושב שזה כאילו ההולילנד פה, נכון? והתורה ודווקא פה קורה לנו. שמדברת על, אתה יודע, בריאת העולם, והכל קרה פה, והכל התחיל מפה. וכרגע זה המקום בפלנטה גרוע. דברים הכי נמוכים של הקיום. אני חוויתי את זה כי הייתי פה שבועיים במאי, סוף אפריל, תחילת מאי, ואז קיבלתי, אתה יודע, את האבן מדן וטסתי לקונפלואנס בטקסס, ושם הייתי עם 800 איש, 5 ימים, וחוויתי לפחות את מה שמבחינתי היה התדר הכי גבוה שהאנושות מסוגלת אליו. וואו. כן. וזה היה life changing, זה היה משנה חיים, וזה היה, לא ידעתי שזה אפשרי. הייתי עם עוד 800 איש שהיו בתדר של אהבה, קבלה, sovereignty, והביחד הזה, ביחד הזה, וזה מעצים את זה. מעצים, וזה מעצים, כן. וזה מעצים, שבסוף הפסטיבל כאילו, ההרצאה האחרונה הייתה, לא, מה עושים עכשיו, איך חוזרים למציאות? כן. איך? מה עושים? אתה רואה, הייתה לך קצת הרגשה של האחד הזה. ואני קמתי כדי לשתף, ואמרתי, מול מאות אנשים, ואמרתי,
אני מגיע עכשיו מהמקום שבו האנושות, אני לא הבנתי את זה, בכלל לא הבנתי את כל הקונספט של תדר, או פריקוונסי. אבל הבנתי שאתה פה בארץ, זה מה שהאנושות עכשיו בפריקוונסי הכי נמוך שלה, כן, של פירוד וקיטוב ושנאה כן. וזוועות וחטופים והרעבה, אנשים שונאים אחד את השני, וכן, זה פשוט, בקלות, כאילו, ואז אתה יודע, כן. טסתי לקצה השני של העולם, והייתי בחווה מבודדת בטקסס עם עוד 800 איש, שעבדו על התדר הכי גבוה. והקונטרסט היה... כן, קונטרסט פסיכי, קשה לחזור הביתה אחר כך. כן. כן. והשאלה, אוקיי, מה עושים אחר כך? מה שעושים אחר כך זה אתה... אפרופו ויידה אוסטין, שסיפרתי לך על העניין של המים, מהמם. אז היא גם עשתה ניסוי, היא לקחה... אתה יודע בדיוק איזה חומר מהביצה, היא לקחה ביצה, שהיא מה שנקרא pasture raised, זאת אומרת, ביצת מפוסטרת? חופש מוחלטת, לא מפוסטרת. ההפך. זה באמת נשמע ככה, אבל pasture זה אחו. מהמם. המילה pasture, אורגני. באנגלית זה אחו. כן. אז pasture raised, הכוונה שהיא לגמרי באחו, אורגנית לחלוטין, תרנגולת חופשית שאוכלת רק מה שהיא מוצאת בטבע, מהמם. ואף אחד לא קולע אותה ולא מכריח אותה ולא כלום, וזה הביצה כאילו עם ה-structure, כי גם, הכי מה בריא. ויידה אוסטין אומרת, הכל זה מים, בכל דבר יש מים. אנחנו 99% מים, כל התאים שלנו, אז המצוקה של התרנגולת תעבור לביצה שלה. ברור. כן. אז כמו שיש structure למים, שאתה מדבר אליהם יפה, מהמם. אז יש גם לביצה שהיא ביצת חופש, יש לה structure שונה מביצה שהיא לא ביצת חופש. והיא עשתה, היא לקחה עוד הפלזמה של החלבון, או משהו הנוזלי מהביצה של ביצת חופש, והקפיאה, ויצא באמת תבנית עם פאטרנס יפהפיים, וואו. ואז ואז היא לקחה ביצים שהן לא ביצי חופש, והקפיאה את מה שהקפיאה, ויצא כאוס. ואז היא לקחה ביצת חופש אחת, ושמה אותה ל-24 שעות, בקערה עם עוד 15 ביצים שהן לא ביצת חופש, ואז היא הקפיאה את הפלזמה, או את מה שהיא לא הקפיאה שם מהביצה, וכל הביצים קיבלו סטרקצ'ר יפה. וואו. מביצה אחת. וואו. מביצה אחת. הנה העיקרון הזה. וזה העיקרון. וזה מה שהבחור שעשה את ההרצאה, קוראים לו אלק זק, שהוא אחד המפיקים של הפסטיבל, אמר, איך יוצאים לעולם? ככה יוצאים לעולם. be pasture raised egg, תהיה ביצת חופש. כן, כן. אתה לא צריך ללכת להטיף לאף אחד, אבל תהיה אתה בתדר של... ואני יכול להגיד לך על עצמי למשל, משהו שעד הפסטיבל הזה אף פעם לא חשבתי עליו יותר מדי, ועכשיו אני משתדל מאוד מאוד להקפיד, לא קל, זה למשל not to talk shit about people, לא לדבר רעות על אחרים. כן. פעם כזה, אתה מדבר, אתה מרחל, הוא דפוק, הוא טיפש, או כאילו, אתה לא עושה איזה עניין יותר מדי גדול, כן? ופתאום אחרי הפסטיבל, פתאום קלטתי שזה אני... פתאום ראית את העוצמה של זה. כן, שאני מדבר, אפילו אם זה... אתה יודע, זה גם, במיוחד, בדרך כלל אתה מדבר על אנשים שהם קרובים אליך, או שהם נגיד חשובים לך, ויש לך עניין איתם, אז אתה יכול להתחיל לדבר דברים, להגיד עליהם, הוא ככה, הוא פגע בי, הוא עשה לי. ואני משתדל, ממש כאילו זה לא קל, ואני תופס את עצמי נופל, אבל אני למשל לקחתי החלטה מודעת של not to talk shit, לא לדבר רע על אחרים. ובעצם הרעיון הוא שהוא להיות, מה זה כאילו להיות, להשתדל לשמור על התדר הזה של operation, של פעולה, וככה אתה משפיע על הסביבה. כן, כן. וזה שאתה בעצמך... כן, בדיוק. וזה הבסיס באמת, כי אנחנו מחוברים שם, במקום הגבוה, ואז האור שלך מאיר לאחרים, גם אם אתה רק מאיר לעצמך. זה עושה את העבודה. ועכשיו אני פה בארץ כבר חודש, תשמע. מה היה קשה? קשה, זה מאוד קשוח פה. תראה, אני חושב שזה קשור גם למה? למה דווקא פה? למה פה? כן. למה פה התדר הכי נמוך? אני גם חושב על זה המון, אתה יודע, אני כל הזמן גם מנסה... החושר שלפני עלות השחר? אולי זה זה? All is lost? לא בדיוק. אני חושב שזה חלק מהתהליך. אני חושב שזה... יש קטע עם העם היהודי שלא אוהבים שמדברים עליו, כאילו. אנשים מאוד רגישים לזה שיהודים אומרים, יש להם תפקיד, העם הנבחר, זה... תמיד רוצים להביא סתירה לבן אדם שאומר את זה, זה כאילו, מה אתה מתנסה? למה אתה... אבל יש קטע, כאילו, עזוב עכשיו
את העניין של ההתנסות, או מה, כאילו, אתה יודע, כל קבוצה או עם מביא איזושהי מיתולוגיה משלו, הוא מביא איזה ידע משלו. מהשבטים האפריקאים, עם כל אחד שמביא איזה משהו, עם הצמחים שלו, עם זה. העם היהודי קיבל את המונותאיזם. עכשיו, מה זה המונותאיזם בעצם? אתה יודע, והוא פרס אותו לכל העולם, רוב העולם עכשיו מונותאיסטי. וזה בעצם הכרה. אנחנו יודעים כבר שבעצם דת, במקור שלה, זה צורת הכרה מסוימת. consciousness אתה מתכוון. כן. כן. זה בעצם. עכשיו, מה זה אל אחד? זה בעצם ה-consciousness שאמור להתפתח לחיבורים עם כולם. זאת אומרת, ליצור אחדות של consciousness וחיבור עם ה-consciousness המקורי. עכשיו, ברגע שאנחנו הבאנו את זה, זה בעצם התפקיד שלנו כל הזמן, להמשיך אותו. ופה קורה בדיוק ההפך. הרי מה זה? זה אמור להתחיל מהבן אדם עם עצמו, הוא אמור להיות בשלום עם עצמו, הוא אמור להיות באהבה עם עצמו, הוא אמור להיות מחובר עם עצמו, הוא אמור לקבל את עצמו, ואז את המשפחה שלו, ואז את יותר גבוהים, הוא אמור כאילו להיות הדוגמה או המוביל להיות הביצת חופש. של אותו, כן, הוא אמור לעשות את זה. עכשיו, אם הוא לא עושה את זה, והטבע כן רוצה שהוא יעשה את זה, הוא יכריח אותו. איך הוא יכריח אותו? הוא יעשה לו ההפך, כדי שהוא יתאמץ עוד יותר, ואם זה לא יקרה, הוא יצטרך לעמוד מול סכנת מוות עם בן אדם עם סכין, או שתהיו ביחד, או שאנחנו נשחוט אתכם עכשיו. אתם לא תאכלו אחד בנפרד מהשני. לא יהיה לכם כוח לעמוד בזה. זה מעניין מה שאתה אומר, כי אני מיד משליך את זה על החיים שלי, היה לי שיעור מאוד מאוד חשוב ללמוד בכל מה שקשור למערכות יחסים, רומנטיות. זה אולי טיפה, אתה יודע, אני נתלש פה, אבל הכל מתחבר. תזרום איתי. כן. אני הייתי במערכות יחסים רומנטיות שתמיד נגמרו באסון. הייתי מתאהב בנשים שהיו בקטע מסוים מתהפכות עליי. והכל היה נשמט לי. מילדות? כן. מגיל צעיר. תשמע, אם אתה מסתכל, יש לי קטע סטנדאפ שהוא לא מצחיק, שאני אלוף העולם בפרידות טראומטיות. כשזה מגיע לפרידות טראומטיות, אני אלוף אולימפי. אני יכול לצג את ישראל ואת ארצות הברית יריבו עליי. כי השלוש מערכות יחסים הגדולות שהיו לי בחיים, נגמרו בטראומה מאוד גדולה. שאגב, אתה יודע, אם תסתכל על הדוד שלי, אבא שלי נהרג כשהייתי בן 5, זה כזה קצת קשור. כן. והם היו, כאילו, בסדר, אתה יודע, אני לא למדתי את הלקח אחרי הראשונה, ואז עם השנייה עוד פעם, וגם לא למדתי את הלקח, והייתי בטוח שלמדתי את הלקח, כי את הבחורה השלישית שהייתה לי את המערכת יחסים, שהייתי בטוח שהיא אחת, וזה, חשבתי שלמדתי את הלקח, ואפילו שאלתי אותה, איך המערכת יחסים שלך עם אבא שלך? היא אמרה, מעולה. זה היה בדייט הראשון, כי היה לי, אמרתי, אני לא יוצא יותר עם מישהי שיש לה דדי אישוס, כן? כי אז זה פוגש אותך במקום לא טוב. כן. וזה הסתבר בדיעבד, הייתה מערכת יחסים שהיא הכי טראומטית, שאיבדתי את השפיות, אחרי הפרידה מהבחורה הזאת. כן. ובגלל שזה היה כל כך קשה, ובגלל שכמעט מבחינה רוחנית הרגשתי שאני מת לגמרי, לא נשאר ממני כלום, כאילו הייתי מסתכל במראה, ולא מזהה את עצמי. והיו לי התקפי חרדה נוראים בגלל זה. לא יכולתי להיות לבד, זה הסיוט. אבל בגלל שזה היה כל כך קשה וכל כך נורא, אז לא הייתה לי ברירה אלא ללמוד את הלקח. לא הייתה לי ברירה. כאילו, אני מרגיש עכשיו בדיעבד, אגב, אפרופו הסוף טוב, למדתי את הלקח, והיום אני מערכת יחסים עם מלאך מאלוהים, כאילו, שלח לי את הבן אדם הכי הפוכה, כאילו, לא תתהפך עליה, אני יכול לסמוך עליה ב100%. בחורה, אישה פשוט באמת מופלאה, שאני בגרייטפולנס מדהים לזה שיש לי אותה. אבל בחיים לא הייתי מתאהב באחת כזו, אם לא הייתי עובר את כל מה שעברתי. כן. זה מישהו שאם הייתי לפני זה, מכיר אותה, לא הייתה מעניינת אותי בכלל. לא הייתי מוצא בשום דבר מושך. אבל בגלל שעברתי את הסיוט שעברתי, ואחרי שכאילו שלא למדתי לקח בפעם הראשונה, אז היקום הביא לי עוד אחת. ואז גם לא למדתי לקח, אז אמר, אתה לא למדת לקח, אז נביא לך עכשיו אחת, שתכפכף אותך ככה, שתאבד את הכל ולא יישאר לך כלום,
כן, כמעט כלום, כמעט מוות, מוות רוחני ופסיכולוגי לחלוטין, וכמעט גם פיזי. וואו. אבל בגלל שזה ירדתי כל כך נמוך, אז לא הייתה לי ברירה אלא ללמוד את הלקח, לעשות את העבודה, להבין איזה חלקים בי היו צריכים את השיעור הזה. כן. אני מקווה אתה יודע, אני זהיר, אני אף פעם לא אומר it's over, אבל לדעתי כן, כי אני היום חווה אהבה רומנטית בצורה אחרת לחלוטין. בצורה בטוחה, לא anxious, לא avoidant, אלא very secure, very כאילו. אז אולי אני מקווה שזה אותו דבר, כן, שאולי זה העניין. אני חושב, שהעם שלנו, שאולי הוא אור לכל האנושות, צריך כאילו אם באמת הוא, משהו כל כך נורא כמו מה שקורה עכשיו, כדי כנראה. לצמוח רוחנית ולצאת, או שאני סתם עושה פה, אתה יודע, לא, מנסה להסביר את המציאות הנוראית בצורה אופטימית. לא, אני חושב שזה טבעי, ככה הטבע עובד. כל דבר תראה, אפילו הציוויליזציה מכריחה את הגוף בתהליך שלו. אם הוא רוצה to survive, הוא חייב להפוך את אורו למצב שהוא יוכל להמשיך. וזה קורה לנו כל הזמן, כל האתגרים שלנו מלמדים אותנו ככה, ככה הטבע עושה. בגלל זה אני אומר, קונפליקט הוא מה שבונה אותך. כן, אתה כל צומח שריר, מקונפליקט. כן, אתה רוצה לחזק את השריר, תקשה נכון, עליו. בדיוק. זה, זה בדיוק ככה, ובגלל זה כאילו אנחנו באמת, אם נפל עלינו הקטע הזה של הסיפור המונותאיסטי הזה של אל אחד, הוא כנראה, והוא בעצם האחדות, הוא בעצם העתיק שלנו, וגם החולשה שלנו, וגם החוזקה שלנו. ועכשיו אנחנו צריכים להתמודד עם זה. אם אנחנו לא, ורק דרך דוגמה עצמית, אנחנו כנראה אמורים, אם אנחנו נצליח לממש את התכלית שלנו, הטבעית, זה אם אנחנו נהיה באחדות עם עצמנו, אז נוכל להיות האור הזה שיוצא החוצה, אתה יודע. ואין פה עניין של יותר טובים מאחרים, זה לא קשור. לא. זה פשוט כל חלק בשרשרת עם התפקיד שלו. ויצא ככה, שכאילו הבאנו את המונותאיזם, את האל אחד הזה, וכנראה אנחנו צריכים, אתה יודע, להמשיך לעמוד בו ולממש אותו באיזשהו אופן. אז איך אתה... בגלל זה הקונפליקט הזה כל הזמן מכריח אותנו להתמודד עם כיתוב, והוא נעשה יותר ויותר קשה. אני רואה מה קורה ברחוב, במשפחה. איך פתאום העניין הפוליטי, הכיתוב הזה, פתאום נכנס לנו לתוך הרגשות, לתוך המערכות יחסים, לתוך מה שהיה תמיד מובן מאליו, כי אנחנו משפחה או כי אנחנו חברים, פתאום יכול ככה, פק, להפריד. לא יאמן. מצב קיצוני של... אז איך אתה חווה את הימים האלה? אז אני כאילו... קודם כל, מה אתה עושה עכשיו? אני עכשיו הקדשתי את הזמן שלי רק לספר השני. הספר השני. כן. מה זה הספר השני? הוא יהיה... שאני לא יודע עוד. איך הוא נקרא? יש לך שם? אני עוד לא יודע. לא. אוקיי. אני יודע שהוא יהיה איזשהו המשך של הספר הראשון כנראה יותר לעומק, עם יותר העזה, כי בספר הראשון לא העזתי ללכת עד הסוף עם כל המסקנות העמוקות שהיו לי, אתה יודע, הלכתי ברגוע, לא ידעתי עוד מה תהיה התגובה בכלל לספר הזה. ועכשיו אני רואה שזה בסדר, מתי יצאת את הספר הראשון? לפני איזה 3 שנים. 3 שנים. כן. וכמה שנים לקח לך לכתוב אותו? תראה, הוא לקח לי שנים על גבי שנים. אני כתבתי אותו קודם במחברות על מחברות במשך איזה 15 שנה. שלא ידעתי אם זה הולך להיות ספר, אני פשוט כתבתי לעצמי. אחר כך שהבנתי שאני רוצה לעשות ספר, זה היה עוד כמה שנים, וכל הזמן בדקתי את זה. כל הזמן ביקרתי את עצמי, ועל כל רעיון שהיה לי בדקתי עם הפסיכולוגיה שם שאני מבין נכונה, עם המדע נכון. בגלל זה יש כל הזמן רפרנסים שם בספר לכל הדברים שאני אומר. וגם היה לי קצת, אתה יודע, את החשש מלהיפתח ולהגיד, היו כמה ירוקים אצלי בחדר וראיתי אותם, וכל מה שאנשים יחשבו וזה. אז לקח לי הרבה שנים, זה לקח כאילו, מאז הפגישה, זה 40 שנה אחרי. מה אתה מתפרנס?
אני בעיקר את בניית אתרים ואינטרנט, דברים כאלה, אני עושה גם לאחי כל מיני באתר שלו, ועכשיו אני הפסקתי את העבודה. העבודה האחרונה שלי, אני עבדתי בקאנטרי באיזשהו מקום, רציתי עבודה שתיתן לי שקט, שאני אוכל, אבל הייתי איזו תקופה של כמה חודשים בלי העבודה הזאת, ואני מנסה לסיים את הספר מהר, כאילו לחזור לעבודה, כן, כי כן, כן, נגמר האשראי. מבין אותך. ויש לך ילדים? שניים? שניים, כן. אתה נשוי? גרוש? גרוש. גרוש. הוא נריה בן 16, הגדול בן 18 וחצי, 19 עכשיו בצבא. בצבא. כן, איפה בצבא? תותחן. תותחן. כן. עזה? לא, איו"ש. איו"ש. יותר רגוע. אתה רגוע? כן. עדיין מפחיד. עדיין מפחיד, בטח. כל הזמן אתה חושב על זה. הוא גם לא יכול לדבר איתך, אתה יודע, כאילו, אין לו, לא מרשים להם כל כך, אולי גם לא בא לו. אז אתה כל הזמן כמה זמן מופתע. היית נשוי? היינו נשואים 10 שנים, 10 שנים. כן. 10 שנים? נועם היה בן, 14 שנים. ואיך התחברה לכל הסיפור? אה, סבבה, כן? כן. אני חושב שאני יודע גם למה. וזה נדיר, אנחנו... אגב, אם יש משהו שלא בא לך לדבר עליו, כאילו, לא, סבבה, הכל אני... טוב. אתה יודע, כן, פשוט אם יש דברים אז אני לא. תגיד דלג. כן, כן. כן. היא... אנחנו הכרנו עוד 10 שנים לפני שניסינו, וכשסיפרתי לה את זה, הייתה בין היחידות שקיבלה את זה. שזה הרגיש לי ממש מאוד חזק. זה היה חלק מהחיבור הנפשי אליה שהרגשתי. באיזה דייט אתה מספר לה שביקרו אותך ירוקים? לא בהתחלה. לא בהתחלה. מה שהיה אז, זה קרה במקרה, כי זה היה בתקופה שהיו השיא של האב"מים בארץ וזה, שנות ה-90? כן, העליזות? כן, ואז דן שילון הזמין אותי למעגל לדבר על זה. נו פתאום, שיט. כן. אז כבר הסיפור שלך יצא? אבל הספר לא יצא אז. לא היה ספר, לא היה כלום, לא דיברתי. במקרה זה השתלשל באיזשהו אופן שדיברתי באיזה חנות ספרים, הייתה חנות ספרים אז ליד הבימה העידן החדש, וסיפרתי לחברים שם, לאנשים שם בחנות, ואז התחקירנית שלו כנראה הגיעה אליה, ובדיוק הם רצו לעשות איזה אייטם כי כל יום היו צילומים וסיפורים וכל מיני על כאלה. הבאמים. אז הוא הביא אותי. בוא'נה, כן. שנות ה-90 בארץ? היה מטורף. מאוד עליזות. כן. ותקשיב, זה פסיכי. אני קיבלתי הזמנה מדיגרי נולן לסטנפורד, ומעוד בטח. 2 מדענים שחוקרים, הכמויות הן בלתי נתפסות. בעולם יש כמויות, אם מוצאים משהו, מוצאים גרגירים. כן. פה זה יש מדהים. קילוגרמים של החומר הזה. זה מדהים כמה What the שהוא מצא fuck? פה בארץ. כן, טוב, אנחנו נגלה. סליחה, אז רגע, אז דן שילון ואז כאילו בדיוק הייתי איתה, בדיוק התחלנו לצאת. רגע, אז הזמינו אותך למעגל של דן שילון? כן. הלכת? כן. יש לך את זה? יש לך את הקלטת של זה? אני חושב שכן. ואיך זה היה? צחקו עליך או שלקחו אותך ברצינות? היה שם קטע. מה? גם, ואז היינו במעגל, והוא דיבר אחריי. קודם דן שילון ביקש ממני לספר, סיפרתי קצת, ואז אתה יודע, זה היה כל התמונות וסרטים, וכל העולם רתח מהסיפור הזה, במיוחד בארץ. ואז דן שילון... חייזרים. כן, כל כן. האב"מים שהיו אז, כל העדויות וכל זה. קטע. ואז דן שילון פונה לאהוד ברק, אחרי שסיפרתי את מה שסיפרתי, ואומר לו, תגיד, אתה בעניינים כבר וזה, אתה שמעת משהו? אתה יודע זה משהו? אז הוא התחיל לצחוק. בצחוק שאתה יודע, שעושה מזה, כמו שעד היום עוד עושים את זה, אבל פעם עשו את זה מלא. דרך לשחרר. זאת אומרת, ברגע שעושים איזה צחוק, זה כבר לא רציני, כבר לא מקשיבים, זה כבר... וזה מה שהוא עושה, הוא צחק, ואחר כך אמר, במין אירוניה כזה, אם הייתי יודע, הייתי אומר לך.
וסגרת העניין. כאילו, אם הייתי יודע, לא הייתי אומר. כאילו, אתה, כאילו, יעני, אתה אח שלי, מה, אם הייתי יודע, לא הייתי כן, אומר לך, מין כזה, אתה יודע. טוב, בסדר, בתור פוליטיקאי צחק. שצריך להיבחר לראש ממשלה, הוא לא יכול שולב. לדבר על הבאמי. ברור, ברור. זה עד היום, זה הרי מה שאליזנדו כתוב בספר שלו. אתה מכיר, קראת את הספר של אליזנדו? לא קראתי, אף על פי שהורדתי אותו, זאת אומרת, קניתי. אז הוא, כל העניין זה שהוא, למה הוא כתב את הספר, למה, כביכול, הכל כביכול, אנחנו לא יודעים. אבל הוא ניסה להביא את אתה יודע, הם יושבים שם באייטיפ, על חומרים מטורפים, שיש הבאמים, יש חייזרים, הם פה, הם מבקרים אותנו, והוא מנסה להביא את זה לשר ההגנה האמריקאי, ג'יימס מאדיס, וחוסמים אותו. כי זה השר הגנה חדש, והוא מה עכשיו שר הגנה, מה הבאמים, מה הוא יעשה עם זה? תבוא, תשאל אותו בתדריך, תן תדריך על מצב האומה, והוא יצטרך להגיד, טוב, יש את זה, ויש את זה, ויש קונפליקט פה וקונפליקט שם, וגם יש חבר'ה מחלל חיצון שמבקרים אותנו, כאילו מה? כן. התאבדות פוליטית. אז ברור שאהוד ברק לא יכול להתייחס לזה ברצינות, אבל... אין ספק. אבל אשכרה הלכת למעגל של יגאל שילון, וסיפרת על מה שקרה לך בלוס אנג'לס? כן, כן, הוא לא נתן לי לדבר, אתה יודע, ככה, בקטנה. בקטנה, כאילו ראיתי אותם, והם היו בסדר. יש לך את הקלטת של זה? אני אשמח אם תביא לי. זה היה מדהים. אם תוכל למצוא את זה. נכניס את זה בעריכה. אני יכול לך אולי לחפש את זה בארכיונים. שמע, אנחנו כבר 3 שעות, אז בוא נעשה הפסקה רגע. סבבה, נעשן סיגריה.